ريكورد، כך כתוב. אז ברוכים הבאים במפגש רביעי שלנו על הנושא של ההתפתחות של החוק של המלחמה באסלאם. ותודה חבר על הבמה שלך, מה שכולם חם בבית מקווה. וגם נקדיש את הלימוד הזה, גם נקדיש אותו, למרות שלא נוגעים במלחמה, באמת הלימוד על מלחמה, אבל שבזכות זה, שלא נדע מלחמות בארץ, שבאמת נקרב אותנו איכשהו לצאת מהמלחמה, למצוא את הדרך של השלום, להגן על הערכים הכי קדושים שלנו לחיים, ובעזרת השם, תודה חלד, שלך. תודה רבה, שאול, ערב טוב לכולם. קודם כל, תודה לכל מישהו מתעניין ו השתתף איתנו במפגשים האלו, מפגשי הלימוד שהם חלק מבית המדרש של שורשים. בית המדרש הוא למידה משותפת של ישראלים ופלסטינים, מוסלמים ויהודים, על נושאים בדת באופן כללי, אבל ספציפית על נושאים שהם נוגעים בקשר עם האחר. על אלו אנחנו מתמקדים יותר. שנבין אחד את השני, אנחנו צריכים להבין את התרבות שלו, את הרקע שממנה באות, הוא בונה את ההחלטות שלו, המחשבות שלו, וחלק מרכזי מההחלטות ומי שאנחנו זה הדת שלנו, במיוחד האנשים הדתיים, אבל גם הלא דתיים. אני מבחינתי המילה לא דתי כמעט ולא ברורה אם זה בתרבות האסלאמית או היהודית, כאילו אין את ההבדל הזה. כאילו אני יכול להיות לא דתי, לא מתפלל, אבל שומר על כשרות, או עושה ברית מילה, או עושה ככה, או אז אי אפשר להגיד על מישהו מאיתנו שהוא בחינת דת הוא אפס מהדת. אין. כל אחד מאיתנו יש איזשהו חלק בחיים שלו שהוא בא מהדת. דיברנו בהתחלה, בעקבות מה שהיה בשביעי באוקטובר, על קודם כל המפלגות האסלאמיות והאסלאם הקיצוני ואיך זה התפתח. ואז כמו ששאול אמר, חזרנו אחורה פני ללמוד, וההתחלה המרכזית היא הנקודה שהתחלנו ממנה, זה נקודת ההתחלה של האחים המוסלמים, 1928, ואמרנו איך כמעט כל המפלגות הדתיות, או כל הזרמים הדתיים הקיצוניים, אם נחקור את האנשים, הם אנשים שיצאו מבית ספר של האחים המוסלמים כמעט. אנחנו גם למדנו על הסיפור של ההתנגדות של הזרמים המוסלמים או האסלאם הקיצוני והאויבות בינו לבין השלטונות בכל מקום, במצרים, בערב הסעודית, בירדן, איפה, לא משנה, תמיד השלטון הוא האויב שלהם. ודיברנו על זה ואמרנו שהממוצע של זה התחיל בהודו אחרי המהפכה, איך שהסתיימה המהפכה של גנדי, שחלק ממנה היה הזרם המוסלמי שם בהודו, ואז באו לקיים שלטון דמוקרטי, ואיך הסתכל המנהיג של הזרם המוסלמי שם וראה מבחינה דמוקרטית, הם מיעוט מול רוב בהודו, ואז לא יהיה להם עמדה בפרלמנט, שהוא
הולכים להקים אחרי המהפכה, ואז יצא עם האמירה שהיא השלטון הוא השלטון של אלוהים. אין אל-חוכמו אלא לילה. ואז הפירוש של המילה שלו הפך להיות חלק מהראייה של כל המפלגות של האסלאם הקיצוני, שהשלטון הוא שלטון של אלוהים, למרות שבמחשבה הכי פשוטה, אלוהים בשמיים, איך הוא, מה הוא יורד להיות ראש ממשלה של ישראל, או נשיא של ערב הסעודית, או נשיא של מצרים, ויתחיל לתת הוראות לשרים, זה לא הגיוני, וזה לא מה שקורה באסלאם. ואז, אחר כך דיברנו ספציפית על חמאס, ואיך התחיל החמאס, גם כן מרחם של האחים המוסלמים, ועד שהם ב-2017 הכריזו על זה שהם נפרדים מהאחים המוסלמים, פרידה שאני קורא לה פרידה סמלית, אבל לא עקרונית, כי עקרונית הם עדיין עם האידיאולוגיה של האחים המוסלמים, ואולי לפני יומיים שמעתי, או אתמול שמעתי אחד המנהיגים שלהם, איך הוא מסביר שהם מפלגה שיש לה עשרות אלפי תומכים בין בני העם הפלסטיני, אבל בנוסף הוא דיבר על זה שיש להם עוד עשרות אלפי תומכים בעולם האסלאמי. ופירושו של המשפט הזה מבחינתי, זה ההשתייכות שלהם לאחים המוסלמים, שהם נמצאים כמעט בכל מקום בעולם האסלאמי, וזה מראה שזה לא בעמי, זו לא הייתה בעמי פרידה, אלא זה היה ניסיון לשים כובע של לאומיות פלסטינית שתיתן לגיטימציה להחלטות שלהם ולנוכחות שלהם במגרש הפוליטי הפלסטיני. עכשיו אנחנו בתוך מלחמה, ואז בחרנו היום או הערב נושא של מהי חוקת המלחמה באסלאם. נושא של המלחמה באסלאם הוא נושא מסובך מאוד ורחב מאוד, והיה בו הרבה חילופי מחלוקת וחילופי דעות, הודעות שונות ופסיקות שונות בין האימאמים לבין אנשי הדת או המורים בדת בהיסטוריה האסלאמית, בצורה כמעט יותר מכל נושא אחר. ולכן היום אנחנו, זה התחלה, והלילה אנחנו נתמקד בללמוד חלק מהפסוקים שבקוראן. הקוראן בתור המרכז מבחינתי, המקור של דת האסלאם, המרכז של דת האסלאם, שאף אחד לא יכול להתווכח איתך שזה לא נכון. ברגע שאתה אומר זה מהקוראן, אצלנו באמונה האסלאמית בכל מקום בעולם, זאת אומרת שזה 100% נכון. איפה המחלוקת? בפירוש, איך מפרשים אותם. ולכן אני בחרתי שנלמד ביחד דוגמאות הלילה, ואולי יהיו הרצאות יותר בעתיד של המשך הנושא הזה. הלילה אנחנו ניקח הנושא מהקוראן, הפסוקים בקוראן, נלמד אותם, נקרא אותם ביחד, נלמד אותם ביחד, ואז בהרצאות הבאות נמשיך מה עוד יש בקוראן שקשור לנושא של מלחמה, ואז נעבור לפק. פק, שאנחנו אומרים פק, אם מישהו לא יודע, פק האסלאמי, שזה החוקה האסלאמית, או הדרך, הבנת האסלאם מבחינת המוסלמים, היא ללכת בעקבות ארבעה אימאמים שהיו בהיסטוריה האסלאמית,
שלכל אחד מהם אנחנו קוראים הבית ספר של, בית ספר של שפעי, של חנבלי, של חנפי ומלכי. ארבעה הזרמים האלו, או ארבעה בתי ספר האלו, כל בית ספר הוא על שם אחד המורים המוסלמים בהיסטוריה האסלאמית, שעל פי הפירוש שלו הבין שככה החוקה באסלאם, מבחינת מאכלים, נישואים, גירושים, מלחמה, כל נושאי החיים של המוסלמי, ואז כל אחד מהם כתב עשרות ספרים שמסבירים את הראייה שלו לחוקה האסלאמית. ופה כאילו זה עוד חוקה שהיא מעבר לקוראן, שהיא דווקא הרוב הולכים על פיה עד עכשיו, ועד לפני 20 שנים, עד שלפני 20 שנים התחילה מה שאני קורא לה מהפכה שקוראת להפסיק את זה ולהחזיר את מרכז האסלאם לספר הקדוש המקורי של האסלאם, שזה ספר הקוראן. ואולי שאול שאל אותי כמה יש אנשי דת או אימאמים שעוסקים בתחום. אני עד עכשיו עשיתי רשימה של איזה 135 מורה מוסלמי שהם הולכים בכיוון הזה באופן יומיומי, ותוך כדי, מאז שעשיתי את הרשימה לפני שבועיים עד היום, אני גם כן במחקרים שלי אולי מצאתי עוד איזה 30 או 40 מורים מוסלמים. יענו, אני אישית עד עכשיו נכנסתי לאתרים או להרצאות או למחקרים שכתבו איזה 170 או 180 אנשי דת מוסלמים, שהם מהאנשים שקוראים למהפכה אסלאמית של להחזיר את המרכז דת האסלאם לקוראן. ואני גם כן אחד מאלו שקוראים לזה, כי אני יודע שבקוראן, אני סומך על הקוראן ב-100%, ואני יודע שהקוראן הוא הספר שבא מאלוהים ישירות אלינו, ואין פה שום שינוי. אוקיי, אז בהרצאות הבאות אנחנו גם ניגש לנושא של המלחמה בספרי הפיק האסלאמי. הלילה אנחנו נתחיל מהקוראן, מהמקור הראשי. ולפני שמתחילים אני רוצה שתבינו, יש מילת מלחמה ויש מילת להרוג. בערבית, חיטל וקטול. חטל וקטול. כאילו אותו שורש בערבית יוצאת, קאטל וקטל, קאטל תלחם, אוקטל תהרוג. אז צריך להבדיל ולהבין שיש הבדל, אם מישהו אומר תלחם, תלחם, אז יש פה מלחמה ויש שני צדדים ויש נושא, אבל תהרוג זה לצאת ולהרוג מישהו, או לצאת וללכת בכוונה להרוג מישהו. אז אנחנו, אני רוצה שתבדילו בין שתי המילים האלו שאנחנו קוראים את הטקסטים. והדבר השני, יש פסוק בקוראן שאלוהים אומר לנביא מוחמד, אנחנו שלחנו אותך בשביל לראות רחמים על בני אדם. זאת אומרת, אלוהים אומר לו שאני שלחתי אותך והדת שלך בשביל לקל ולפיץ רחמים שלי על העולם. דבר שלכל מי שהוא מסתכל על המצב של האומה האסלאמית היום, הוא רואה את ההפך. הוא רואה שהאסלאם מוביל אסונות ואלימות והרג ושנאה לכל מישהו שמבחינתם נקרא לא מוסלמי, והופכים אותו לאויב. אז איך מתחברות מתחברים המשפט של אלוהים שזו דת של רחמים, והעשייה של המוסלמים שהיא עשייה שהיא לא אלימה, ללחם, ל, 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 ל,
לקרוא לכל מישהו לא מוסלמי כופר או בכל מיני מושגים. נתחיל שאול, יש לך את זה, אתה רוצה, נתחיל במספר אחד. אנחנו לוקחים פסוקים, פה יש מאיפה בא הפסוק, מאיזה סורה ואיזה מספר בתוך הסורה הפסוק. פסוק מספר אחד, שאלוהים אומר, בסם אללה הרחמן הרחים, וקטילו פי סביל אללה אלווינה יוקטילונקום, ולא תעתדו, אין אללה לא יוחיבו אלמועתדין. זה פסוק מספר 190 בסורת הפרה, אלבקרה, סורה מספר 2. אני נותן לכם את זה, כי לכל מי שרוצה לחזור ולראות את זה, יש את זה, יש הרבה תרגום. אני שמתי את זה בצ'אט גם, שים את זה בצ'אט, כל פסוק שנעבור עליו. אז תקריא את זה בעברית ותבינו, התרגום הוא לא בדיוק, יש בו הרבה, יש בתרגום, כן, אז אז תתקן אותי, הילחמו בשביל אללה, ואלו אשר יילחמו בכם, ואל תתקפו, כי אללה אינו אוהב את התוקפנים. אז פה ברור מאוד, זה אחד הפסוקים שמדברים על נושא של המלחמה. אלוהים אומר, תלחמו, לא אומר תהרגו, תלחמו, וזה, לזה אנחנו, אני קורא המלחמה למען, המלחמה, ההגנה העצמית. כאילו, פה אלוהים אומר לך, אם מישהו בא ללחם בך, אז תעמוד, תקום ותלחם בו, תגן על עצמך. אבל, מה? אל תתקפו, כאילו אתם, אל תלכו ותתקפו כאילו מסיבה שהוא חושב ללחם בנו, או מתכוון ללחם בנו. אלא אם מישהו באמת קם ללחם בכם, קם ללחם בכם. אז תקומו ותגנו על עצמכם, תלחמו בו. וזה הוגן, אין פה בעיה, כאילו. אבל לבוא ולהגיד, אנחנו קמים ללחם באומה ההיא, או בקבוצה ההיא, למה? כי הם מתכוונים ללחם בנו. על זה יש סיפור בהיסטוריה האסלאמית, שיום אחד שהיו מלחמות בין המוסלמים לבין המושריקים או אנשי מכה שלא יאמינו במוחמד, והם לא רק שלא יאמינו, נלחמו בו ובדת שלו. אז בתקופה הזאת המוסלמים היו מוצאים ניידות כאילו משמרות בשביל לראות אם יש מרגלים מהצד של האויב. ואחד הקבוצות שיצאו, יצאו שלושה מוסלמים, שלראות אם יש מרגלים, ובאמת הם מצאו שלושה מרגלים מאנשי מכה באזור. ואז נלחמו בהם, הרגו את הראשון מהאנשים של מכה, הרגו את השני, ואז השלישי שבא המוסלמי להרוג אותו, אמר לו, אני אמר מה שאנחנו קוראים לו השהדה, אשהדו אנא לא אילהה אילא אללה, אני מעיד על זה שיש אלוהים אחד ומאמין באלוהים הזה. אז הוא אמר את המילה שהדה, והמוסלמי הזה ענה לו, אתה אמרת אותה בגלל שאתה יודע שאני, בשביל להגן על עצמך מההרג, מהחרב שלי, ואז הרג אותו. חזרו שלושתם למדינה, לנביא מוחמד, ישבו איתו, ואז סיפרו לו את מה שקרה. וסיפרו לו על הסיפור של האחד הזה שאמר את השהדה, ולמרות את זה המוסלמי הרג אותו. ואז הנביא מוחמד הגיב בתקופה ממש חזקה, מתעצבן, ואמר לו, למה הרגת אותו? אמר לו, כי אדוני הנביא, הוא אמר את זה ממקום של פחד ממוות.
אמר לו, האם נכנסת ללב שלו וראית את זה כאילו? כאילו, איך אתה שופט אותו על משהו שאתה חושב שהוא קיים בלב שלו? הפחד שלו ממוות. זה לא עניינך, אתה לא מפרש, אתה לא שופט את האחרים על פי החשדות שלך במי הם או מה הם חושבים או למה הם עושים משהו. אתה, יש לך את מה שאתה שומע, שמעת אותו, אמר את השהדה, היית צריך לכבד את זה, ולא היית, והיה אסור לך להרוג אותו. אז זה דוגמה, זה אחד הדוגמאות על זה שאתה לא קם ללחם במישהו, רק בגלל שאתה חושש שהוא מתכוון לקום וללחם בך. על חששות, אתה לא קם ללחם. אוקיי, נעבור לפסוק מספר 2. בפסוק מספר 2, בסם אללה הרחמן הרחים, וקטלוהם חייתו ת'קפתמוהם ואחרג'והם מן חייתו אחרג'וכם ואלפיטנתו אשד מן אלקטל ולא תקטלוהם עינד אלמסג'ד אלחראם חתא יקטלוכם פיה פאן קטלוכם פקטלוהם כדאלכ ג'זאא אלקאפירין. זאת הפרה, סורת הפרה מספר 2, פסוק 191. שאול? כן, והגו, והגו אותם בהם, אלה שנחמו בכם. בכל מקום שתפגשו אותם, וגירשו אותם מהמקומות שמהם גירשו אתכם, שנמדו המכה. לפני שמזימה, הכפייה של אנשים להמיר דעתם, קשה מהריגתם. אל תלחמו בהם במסגד הקדוש, אלא אם כן ילחמו הם בכם בו. אם ילחמו בכם, הגו אותם, כי זה עונשם של הכופרים. אז פה, פסוק הזה מדבר על ללחם במישהו בא לגרש אותך מהמולדת שלך, מהמקום שאתה נולדת וחי בו, וזה נחשב למולדת שלך. אז מישהו בא לגרש אותך בכוח, ללחם בך ולגרש אותך, אז תקום ותלחם בו. אפילו המילה פה מתחילה, תהרוג, תהרגו אותם, כי הם, כי על פי הפסוק הם התחילו, הם באו להרוג אתכם ולגרש אתכם מהמולדת שלכם. אם הם עשו את זה, אז תקומו ותחזירו להם. באו להרוג אתכם, תהרגו אותם. פה המילה לא תלחמו, אלא תהרגו. אבל יש פה יש שאלה, יש okay. פה, בעצם יש פה להרוג את הגוף של בן אדם, אבל יש בהם גם לכפירה, להוציא מישהו מהאמונה שלו. אפשר להגיד, זה סוג של, כי פה בפסוק הזה, זה עדיין בהקשר שאלו, עיקר המלחמה נגד הכופרים, שבאים נגד הדת שלי, או אלו שבאים באמת לגרש אותי ממקום שלי. גם שלו זה בקשר לחיבור בין השדרים האלה. אם אני חי במקום קדוש במכה, ובאים לגרש אותי, זה עניין של להוציא אותי מאמונה שלי, או זה ממש המקום הפיזי שלי? תקשיב. המילה זה, השאלה שלך קשורה למילה כופר. ומה פירוש, פירושה של המילה כופר? הרבה לא יודעים מה הפירוש של המילה כופר. קודם כל, כופר זה לקיחת עמדה ממש מול האחרים. לא בתוך הלב, לא בינך לבין עצמך, אלא לקחת עמדה. ומהי העמדה? העמדה היא להתנגד למשהו שאתה מבפנים יודע שזה נכון, ולמרות את זה, אתה אומר זה לא נכון. המילה כופר, להבין אותה, יש את המילה באנגלית, כבר. ואנחנו בערבית, התרבות הערבית מבינים את זה, מישהו מבין בשפה טוב מאוד, מבין את זה. החקלאי שבא לשים את הזרעים באדמה, הוא קורא לזה לכפר, לכפר אותם, והוא נחשב לכופר, כופר כי הוא יודע מה הוא שם בתוך האדמה ומכסה עליו את האדמה. אז הוא יודע מה הולך לצאת מזה, כאילו, כישועים, אז יוצא כישועים. אז המילה כופר היא באה מהשורש הזה, בדיוק, בדיוק.
מהסיפור של החקלאי ששם את הזרעים בתוך האדמה ומכסה אותם. עכשיו, בנושאים של מלחמה, אין מלחמה. כל מלחמה בעולם היא בין שני צדדים, ששניהם כופרים כל אחד במישהו השני. זה לא קשור לאלוהים, מאמין או לא מאמין. בוא, נכון, אנשי מכה לא יאמינו באלוהים של מוחמד, ולא יאמינו בדת של מוחמד, ונלחמו בה למרות שכל ההוכחות, ובינם לבין עצמם, הרבה מהסיפורים שלהם, היו סיפורים שהמטרה מההתנגדות היא לא לאבד שליטתם, ולתת למוחמד לשלוט בכולם. זה ככה פירושים שלהם היו מזה שהם התנגדו לנביא מוחמד. ודבר שני, הם אמרו, איך אתה מביא לנו משהו ששונה ממה שירשנו מהאבות שלנו ומהסבות שלנו? אז אלו היו הפירושים, אבל זה נושא אחר. המילה כופר היא בהרבה כיוונים, אבל פה בנושאים של מלחמה, ששני צדדים נלחמים, למשל היום ישראל וחמאס, כל אחד משני הצדדים כופר במישהו השני, באידיאולוגיה שלו, בהחלטות שלו, בכל משהו. אז מלחמה היא בין שני כופרים. כל אחד לא מסכים עם מישהו או עם מה שרוצה השני, אז לכן הוא כופר במה שרוצה השני. אוקיי? כן. אז כמו שאמרנו, פה זה מלחמה, מלחמה לאומית. אני, זה המולדת שלי, זה איפה שאני חי, ובא מישהו בכוח להרוג אותי או לגרש אותי מאיפה שאני חי, אז אלוהים פה אישר לי לקום ולהרוג וללחם בו. שלוש. שאלה גם, כאילו, אל תלחמו במסגד הקדוש, אלא אם כן ילחמו בכם בו. זה מדובר מסבר, על מסגד ספציפית במכה, אז כאילו בכל מקום אל תלחם במסגד. כאילו מה... מסגד הקדוש זה מכה. המסגד הקדוש זה מכה. במכה, כאילו פה אלוהים אומר להם, תשמרו קודשת המקום. כאילו, אל תתחילו אתם מלחמה במקום קדוש. אלא אם הם לא שומרים את הקודשה של המקום, אז פה זה לא, כי אם הם לא שומרים, זה סימן שהם באו להרוג אתכם, או ללחם בכם במקום הקדוש הזה, אז תגנו על עצמכם. הפירוש. כן. כאילו, אבל החובה היא לשמור קודשת המקום. במקום קדוש, על פי הפסוק הזה, אסור לך כאדם מאמין להתחיל את המלחמה או לפגוע במישהו. אסור. אסור. בשום בנים באופן. מקום קדוש. ופה מסגד אל-חרם זה מכה. אוקיי. שלוש. بسم الله الرحمن الرحيم فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم زي سورة هبرا 2 سبارة سورة بسوك 192 بإبريت אז בעצם המשך מאותו פסוק, נכון? אך אם יפסיקו, אם הם יפסיקו אלו שלחמו בכם, הנה אללה הוא הסלחן הרחום. בדיוק. אז פה אלוהים בא ושם קץ לזה. לא שהוא אישר לך בפסוק הקודם לקום ולהרוג ולגן על המולדת ועל הקיום שלך. לא, אמר לך, יש לזה גבול. אם הצד השני שבא ומתכוון להרוג, ובא להרוג, לא מתכוון, בא בפועל להרוג ולגרש, הפסיק. כאילו, עצר. אתה חייב לעצור. אסור לך להמשיך. כאילו, אם אתה בא ואומר, אני רוצה להמשיך, אני כבר הגנתי, אבל אני עכשיו רוצה למחוק אותו, כי הוא איום על הקיום שלי. אלוהים אומר לך, אין לך את הזכות הזאת. הגנת, גרמת לו להחליט אחרת, לחזור פה, להפסיק, מיד תפסיק. קדושת החיים אצל אלוהים לפני כל דבר. ואלוהים פה מנסה להראות לנו שבכל ההחלטות שלנו תמיד, לא לשכוח את קודשת חיי בני אדם. קודשת חיי בני אדם מעל כל דבר אחר. לכן הפסוק הזה בא ממש. ההוא 191 זה 192. ישר אומר, אם הפסיקו תפסיק. תפסיק. אין לך זכות להמשיך.
כבר ניטרלת אותם, הם חזרו בהם, הם כבר לא רוצים, או הפסיקו את המלחמה נגדך, הפסיקו לנסות לגרש אותך, תפסיק מיד ללחם בהם. ארבע. بسم الله الرحمن الرحيم وقاتلهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين تقام شيخ وتا سورة هبرا مسبار شتايم فسوك 193 يلخموا بهم עד שלא תהיה מזימה, עד שלא יהיה לחץ עליכם לחזור בכפירה באללה, ודעת הכל תהיה לאללה. ואם יפסיקו, אין ללחם אלא נגד המקפחים. אוקיי, אלוהים, הפסוק השלישי אחרי האישור שנתן, עכשיו הוא חוזר על זה שוב פעם, ומראה ומסביר מה מטרתם מהמלחמה נגדכם. מטרתם מהמלחמה נגדכם הוא למנוע ממכם ללכת בכיוון שבחרתם, שהוא הכיוון של אמונה באלוהים, כי הם מאמינים בפסלים, הם עובדים עבודה זרה, והם לא רוצים שתקחו מסלול אחר. לזה אני קורא את זכות הבחירה, שהיא הרצון העליון של אלוהים, שהיא החופש שלנו כבני אדם. חופש זה ערך עליון אצל אלוהים. אמרנו, בחינת קודשת החיים לאדם מולה קודשת החופש שלו. החופש של בני אדם הוא דבר קדוש, שמור ברמה עליונה מבחינת אלוהים. ואולי הרבה ממישהו שמעו שיעורים אחרים שלי, אני הסברתי שיש אנשים שלוקחים את הסיפור של אדם וחווה בעץ אל תאכל, ובאו ואכלו. יש כאלה לוקחים את זה שטחי ואומרים סיפור ככה היה, והעץ ואולי הנחש בא ו ו ו ו ושכנע אותם לאכול, ויש אצלנו אומרים השטן, ולא משנה, לא משנה. הסיפור הוא בא סיפור ראשון בהיסטוריה האנושית, סיפור ראשון בתולדות האדם, ואלוהים ראה שזה בחשיבות עליונה בשביל לספר את זה ביהדות, בספרי הקודש אצל היהודים, ובנוצרות, ובאסלאם, ובכל מקום, לא מהסתם. הסיפור הזה הוא סיפור מרכזי, הוא סיפור חשוב מאוד בהיסטוריה האנושית, הוא סיפור מסמל את זכות הבחירה לבני האדם, מאדם ועד יום הדין, שאין לאף אחד את הזכות בלכבות עליך משהו, או לשלול ממך את זכות הבחירה שלך, בלהיות מאמין או לא מאמין, להתפלל או לא להתפלל, לצום או לא לצום. אף אחד לא יכול לכבות עליך את הדברים האלו. זה חוק ראשון של אלוהים לבני אדם, שברא אותנו, נתן לנו חופש בחירה מלא, ושלח לנו את ספרי הקודש ואת השלחים ואת הנביאים, בשביל ללמד אותנו את הכיוון שהוא תומך בו, ואת הכיוון שהוא לטובתנו, שמוביל אותנו לגן עדן, והשאיר לנו לבחור לקחת את זה או לא לקחת את זה. זה בחירתנו, אנחנו צריכים לבחור, רק שהוא דאג שזה יהיה מולנו, מול העיניים שלנו, שזה הגיע ולמדנו אותו, שמענו אותו, למדנו אותו, הבנו אותו, ואז מחליטים על פי זה. לא שהחביט. אז פה אלוהים אומר, המטרה מהאויבות שלהם אליכם, וניסיון שלהם להרוג אתכם ולגרש אתכם מהמולדת שלכם, הוא של ללחם בבחירה שלכם. אם תחזרו מהבחירה שלכם ותהיו כמוהם, אז הם יאפשרו לכם להישאר ולחיות. אחרת הם רוצים להרוג אתכם. והוא ציין, הוא קרא לזה בסוף,
הוולימין. הוולם הוא האי צדק. כאילו המעשה שלהם הוא מעשה של אי צדק כלפיכם. הם לא נתנו לכם את זכות הבחירה שלכם. ולכן הם לא צודקים. המעשה שלהם הוא מעשה לא צודק. מספר 5. بسم الله الرحمن الرحيم الشهر الحرام وبالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا ان الله مع المتقين ده امشيخ جامكن ده امشيخ ده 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 بسوره حفره 2 مسبار سوره 2 פסוק 194 ده امشيخ ومفرق لنا כאילו כל הצורות של שגורמות למלחמה ומה סיבות ואיך להתנהג בכל מקרה. אז מקודם הוא דיבר על לשמור על קדושת המסגד, יש פה נכון עניין של רמדאן, של חילול חודש קדוש, זה מדובר על חודש. בוא נקרא ואני אפרש את זה כאילו. כן, חילול חודש קדוש תחת חילול חודש קדוש, כי חילול קודשים דורש עין תחת עין. ומי שתוקף אתכם, ילחמו גם אתם בו, כפי שתקף אתכם, ולהזהיר מי אללה, ודעו כי אללה עם הצדיקים. כאילו, כאן מדובר שיש מתקפה נגדכם בחוד, בתוך חודש רמדאן. זאת אומרת, שאמור לא להיות מתקפה, כן? זה הכוונה? לא, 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 יש, עוד לפני האסלאם, היו שלושה או ארבעה חודשים שקוראים להם החודשים, שיש בהם איסור על המלחמות, במדבר הפרסי היו התקופה של המסחר ושמגיעים ועושים את העלייה למכה וקונים סחורות ומוכרים סחורות, אז היה מין הסכם כזה שיש בכל שנה שלושה או ארבעה חודשים שהם יש בהם איסור ממלחמות. גם אלו שיש ביניהם מלחמה, בחודשים האלו הם חייבים להפסיק את המלחמה בשביל לאפשר לכל צד, לצד השני, לעסוק ולהגיע למכה ולעסוק במסחר ולקנות מזון ולמכור מוצרים וכל זה ולעשות תעלייה וכל זה. אז בחודשים האלו הסכם לפני האסלאם היה איסור על המלחמות. גם בא האסלאם וחיזק את זה ושמר אותם. ואמר, זה מעשה טוב, צריך לשמור אותו. עכשיו פה, אלוהים אומר, ואם הם לא שומרים את האיסור בחודשים האלו, אז יש לכם זכות גם כן לפר את, ה, את, ה, את הכבוד לחודשים האלו. כאילו, אם הם מחליטים ללחם בכם בחודשים שיש בהם איסור על המלחמות, על המלחמה, אז תלחמו בהם, זה בסדר. כי זה מה שנקרא, מה שאתם אומרים, עין תחת עין. הם הפירו את שמירת האיסור מלחמה בחודשים האלו, אז שלגן על עצמכם, אתם גם כן, אלוהים מאשר למוסלמים להפר את ההסכם הזה גם כן בשביל לגן על עצמם. ולא תעתדו. עכשיו, פה זה דבר חשוב. אלוהים אומר, רמת האלימות והמלחמה שהם מנהלים נגדכם, תנהלו רמה כמעט שווה או טיפ-טיבה יותר. אבל אם אתם רואים שאתם חזקים מספיק של לחסל אותם, אסור לכם לעשות את זה. אין. תפעילו כוח דומה לכוח שלהם, או טיפ-טיבה יותר, לא יותר מזה. ותקו אללה, תכבדו את אלוהים שבראת כולכם, תכבדו אותו. כאילו תכבדו אותו, כאילו אל תשתלו ממקום של אתם חזקים, ואז אתם רוצים למחוק אותם, או לחסל אותם, כי אתם חזקים. אסור לכם לעשות את זה. תעשו חשבון לאלוהים שברא אתכם, כאילו, והוא זה שנתן לכם ואפשר לכם להיות חזקים וכל זה.
אז תכבדו אותו, ואל תשתמשו בזה מעבר או בצורה שהיא לא מאוזנת או לא לוקחת בחשבון שהאויב שלכם הוא רמת הכוח שלו היא ככה. אבל אתה דורש את זה ממה שכתוב בעברית, אתה כפי שתקף אתכם, כדי תילחמו בהם כפי שתקפו אתכם, ולא יותר מזה? זאת הכוונה? כן, במסלי מה תדעו עליכם. במסל, יענו בצורה קצת דומה. כאילו קצת דומה. טיפה יותר, כי אי אפשר. קצת דומה אתה, אז זה מלחמה לנצח. אבל טיפה בשביל לגרום להפסקת המלחמה הזאת. וברגע שתכף אנחנו, יש פסוק מסביר את זה בצורה יותר ברורה. וברגע שראיתם שזה כבר, שכאילו הפעלתם את הכוח הזה וזה, ואתם כמעט שלטתם, לא תעתדו. תעתדו זה לעבור את הגבולות, לעשות מעבר למה שצריך לעשות. אסור לך. תכבדו את אלוהים שנתן לכם את הכוח הזה, שהוא זה שאפשר לכם להיות חזקים ולנצח. אז תכבדו אותו בזה שאתם לא עוברים את הגבולות. זה מעניין, אפשר לפרש את זה כאילו, או כי ברגע שניצחת, אתה לא צריך להרוג יותר מדי, כאילו, זה קצת, אני רואה שם ערך של החיים שנמצא בצד השני. או מה שציינת עכשיו, מאוד יפה, שכאילו, מי שנתן לך עוד חזק, כאילו, החוזק שיש לך ביד זה לא שלך, זה מאלוהים. אז בזה אתה עושה איזה מין האיסור לעצמך לזכור מי באמת נתן את הכוח. כי הוא, פה יש מילת במסל, מסל זה דומה, כאילו, דומה, תעשו להם משהו דומה למה שעשו לכם, ווואלה תעתדו, תעתדי, שמישהו מרביץ למישהו, שמישהו מתחיל ומרביץ למישהו, קוראים לו עתדה, כאילו הוא התחיל, אז הוא לא בסדר. פה אלוהים אומר לך, אבל לא תעתדו, אל תהיה לא בסדר. כאילו, אל תעבור את הגבולות שלך. ותק אללה, תקווה, תקווה, כאילו, תכבד את אלוקיך. תקווה, תקי, תכבד אותו. תזכור שהוא מעליך, תזכור שהוא קיים, ושהוא זה שאפשר לך. זה התקווה. כמו לסמוך עליו? תקווה זה לכבד. לכבד את אלוהים, לכבד אותו. כאילו, אל תשתולל, אל תחשוב את עצמך כאילו חזק, אז אתה שוכח את אלוהים שנתן לך את החוזקה הזאת, ואפשר לך, ושמר עליך. תכבד אותו, ככה אלוהים אומר. אל תשכח שפה מלחמה שיש בה קורבנות, ואלוהים הכי קשה לו שבני אדם הורגים אחד את השני. הכי קשה לו. והוא מנסה לשים חוקה שתשמור במידת האפשר המקסימלית על חיי בני אדם. זה גם כן חשוב מאוד בכל דת. שש. بسم الله الرحمن الرحيم وانفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه واحسنوا ان الله يحب المحسنين גם כן הברה מספר 2 פסוק 195 תקריא את זה בעברית. אז הוציאו ממון למען אללה ואל תביאו כליון על עצמכם, אל תוציא את הסוף ועשו את הטוב כי אללה אוהב את המיטיבים. אוקיי, אז שיש מלחמה, כל אחד מדבר על מה מגיע לו, מה הזכויות שלו, למה הוא נלחם, לקחו את הכסף שלי, לקחו את ה, את ה, את הרכוש שלי, לקחו, הרגו חמישה או עשרה מבני העם שלי, עשו, תראה, כל זה שלי, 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 ופה אלוהים בא ואומר לך, אתה גם, אל תעמוד על שלך כאילו בצורה קיצונית. אל תבוא ותגיד, אני ממשיך את המלחמה כאילו
הרגו חמש, אני רוצה להרוג חמש. הרגו עשר, אני רוצה להרוג עשר. אני לא מוותר, אני לא מפסיק את המלחמה עד שאני הורג עשרה מהם. ניצחת, הגעת למקום שאתה יכול לעשות את מה שאתה רוצה, להרוג ולקחת את הרכוש ואת הכסף ומה שאתה רוצה. אם הוא אומר לך, רגע, עצור. תזכור, תעשה צדקה. צדקה היא לא רק ולתת כסף לעניים. צדקה זה גם שמישהו פגע בך ואתה סולח לו. זה גם צדקה. צדקה בזה שגם מישהו עשה לך נזק במשק, ברכוש שלך, ואז באת, נלחמת, ובגעת בו, ואל תבוא ותגיד, הוא פגע לי בעשרה בתים, אני חייב לפגוע לו ב-20 בתים. או ב-15 בתים, או ב-10 בתים, גם כן, שווה, בשביל להחזיר את משהו שלי, כאילו עין תחת עין. אלוהים אומר לך, לא, תהיה גם, תזכור, לתת משהו לאלוהים, סוג של צדקה, בזה שאתה סולח, שאתה מוותר קצת. תמורת זה, אלוהים יראה בזה את הטוב שיש לך, ויחזיר לך את זה בטוב. אין אללה יוחיבו למוחסינים, אלוהים אוהב את הנדיבים, את אלו שמבטרים, את הסלחנים, את אלו שלא דורשים את כל הזכות שלהם, לא משנה מה התוצאה. אלוהים רוצה שנהיה סלחנים אחד עם השני כבני אדם. בפסוק הקודם זה גם הסתיים, והודו כי אללה עם הצדיקים. נכון, כאן היה כתוב שלתקוף אתכם כמו שתקפו אתכם, קצת להיות ברמה שלהם, וכאן אתה אומר קצת לרסן את עצמך, לא ללכת עד הסוף, אם הם רוצים לך 10, אל תצטרך מזה 20. כי אלוהים הם הטובים, הם המיטיבים, אלוהים אוהב את המיטיבים. יש פה קצת כאילו שני כיוונים של אללה עם אלו, וגם אללה גם עם אלו. לא, איזה פסוק? אני אומר, בפסוק הקודם, היה כתוב 194. 194. זה מסתיים, והודאו כי אללה עם הצדיקים, לפי מה ש... זה הפסוק שאנחנו מדברים עליו. ועכשיו כתוב כי אללה... הקודם, ותקו אללה ועלמו אנ אללה מע אל-מתקין. שתי פסוקים מסיימים מאותו כאילו נקודה, שאללה עם האנשים האלו, והוא גם עם האנשים האלו. עם הצדיקים ופה עם הנדיבים, או עם הסלחנים. הסלחנים. כן. זה בסדר, אין בו נקשב. כן, לא, זה כן. אני חושב, אני, נגיד, הצדק דורש ממך לעשות כמו שעשו לך. אבל כאן, אז אללה עם אלו שעושים את הצדק. נכון שבאו אליך לא כדין, אתה צריך לבוא אליהם לא כדין, עין תחת עין. למעלה, רגע, זה לא הצודקים, המותקים. המותקים, המותקים אלו שעושים חשבון לאלוהים שבשמיים, שזוכרים שיש עמדים, אני דרשתי את זה. שזוכרים שכל מתן זה מעלה, כאילו, ואז אז אלוהים אומר לך, רגע, כאילו, אל תשתולל, אל תזכור, תכבד את אותי, אני שבראתי אותך, אני זה שנתן לך את הכוח ואת ההצלחה שלך, תכבד אותי. אתה מבין? על מותקין. זה לא הצדיקים או הצדק. הבנתי. אלו שסומכים על ה... הבנתי. הם שתיהם על הצד של יותר האמוני. יפה. אוקיי. מספר וגם יש פה קריאה לא להתאבד. תשכח. ולא תלכו באנפוסיקום אלא תהלוקה. כן, זה גם נקודה. נקודה חשובה מאוד. כאילו, אתה אל תזרוק את עצמך, כאילו בוא נגיד, זה כמו לשלוח המילואימניקים הביתה, צריך בצורה, אני אסביר לך, בצורה כזאת, נגיד באו 10 ועשו לך נזק בבית, ברכוש, בגעו, ואתה אחד, אלוהים אומר לך, שכאילו, אל תזרוק את עצמך להרג, אם אתה יודע שהם יכולים להרוג אותך או לפגוע בך, אז תשמור על עצמך גם כן לפחות. אל תזרוק את עצמך
להרג שלך, אני... תשקול את הדברים טוב, אל תתנהג כאילו כי לא, אם זה אתה מאוד, זה מאוד מזכיר עכשיו בישראל, עכשיו, שצריכים להחזיר את האנשים מהצבא, להניע את הכלכלה. כאילו, יש כל מי שמילואים, אין כלכלה. צריכים להחזיר אנשים מהחיילים הביתה, להניע את הכלכלה. וזה גם מאוד דומה, שמקודם אמרת שיש חודשים שלא אמור להיות מלחמה. כי חודשים של סחר, של החיים עצמם. יש פה גם נקודה, כאילו, על זה שיש מצווה ללחם, אל תכניס אותך לחובות יותר מדי, תוציא את כל הכסף על המלחמה, כי זה צריך לשמור לחיים, כאילו, יש פה גם איזה מקום של... גם אתה מרמר לשמור למקום שלה וגם שומר על החיים עצמם. בדיוק. מספר 7, בסם אללה א-רחמן א-רחים. לא אקראה פי א-דין קד תבין א-רושד מן אל-גייב פמן יכפר בית-טאגות ויאמין ביללה פקד אסתמסקה בל-עורווה אל-ות'קה לא אנפסאם לה ואללה סמיע עלים. זה הפרה, סורה מספר 2, פסוק 256. עכשיו עוברים לנושא אחר שקשור לנושאים של מלחמה. בוא תקרא את זה, זה חשוב מאוד וזה מרכזי, מרכזי מאוד, כאילו... אז רק להבהיר, זה במקום, זה כאילו, התקדמנו איזה 70 פסוקים, או 60 פסוקים עכשיו, נכון? אנחנו בחלק אחר, נכון? זה דילגת פה ל... סיימנו את הפסוקים של עד 195, עכשיו אנחנו באותה סורה, אבל בפסוקים אחרים. אז אין דת בכפייה. כבר התבררה הדרך היא שם מדרך ההטיה. כל הכופר בשיתוף עבודה זרה ומאמץ באללה, מחזיק בקשר אמיץ אשר בלתי ניתן לניתוק. כי אללה הכל, שומע הכל, יודע. אילו פה אלוהים אומר במפורשות, אין מלחמה בשם הדת, בשביל לכבות את הדת. משה, זה למה אני אומר זה חשוב? זה חשוב כי בפיקח האסלאמי, הפיקח שנלמד את הפיקח בהרצאות הבאות, אנחנו נראה שבפיקח הם אמרו, יש שני סוגים של מלחמה. יש מלחמת הגנה, שבאים ללחם בך ואז אתה תגן על עצמך, ויש מלחמת מתקפה. מלחמת מתקפה, אתה יוצא, ולמען מה אתה יוצא? למען להפיץ את האסלאם. ומישהו קורא את הפסוק הזה, גם אתם עכשיו, ששומעים את הפסוק הזה, מה אומר פה? מה אומר הפסוק, שאול? מה אומר? אתם... שאין דבר כזה, אין דבר, אין דבר אין כאילו... דבר כזה, אין. אלוהים גם בקוראן הרבה, הרבה משפטים. אלוהים אמר לנביא מוחמד בקוראן, האם אתה חושב שיש לך זכות לכבות את הדת שלך על בני אדם? אין לך את הזכות הזאת. אפאנת תקריה אנאס אן יקונו מומינין? האם אתה תחייב או בכוח תגרום לאנשים להיות מאמינים בך? אין לך את הזכות הזאת, מוחמד. באפק ונתנו לעצמם את הזכות הזאת. איפה? כשאלוהים אפילו לנביא מוחמד לא נתן את הזכות הזאת. נשמע כמו אהב אמינו פה, כאילו למה צריך להגיד את זה? כי הייתי חושב, זה לא מספיק שאתה מאמין, אתה גם צריך להביא אנשים אחרים להאמין. ואלו כמה אומר, מספיק שאתה כופר בשיתוף ואתה מאמין באללה, אתה מחזיק בקשר, זה מספיק. העבודה שלך עליך, לא לגרר את שאר העולם. זה כך נשמע, ככה אני... זה, תראה, זה נושא... זה מיהו המוסלמי, זה נושא גם כן, יהיה אחד הנושאים שלנו, זה נושא קשה, אבל זה נושא גם, אני הכנתי אותו להרצאה שלמה, עמוקה, גם כן, אתם תשמעו שם הדברים שלא שמעתם אף פעם, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, אבל פה חשוב, שמלחמה בשם הדת או למען, לגרום לאנשים להיכנס לדת שלך, אין. אין לך אישור, ואין לקבוע את הדת על אף אדם בעולם. אתה רוצה בתור ייעוץ, אתה מסביר למישהו מהי דת היהדות, או מהי דת האסלאם, או הנוצרות, תסביר את זה בישיבה, בצורה טובה, בצורה מכבדת, אבל לצאת, תראה, ההיסטוריה האסלאמית, האימפריה האומווית, יצאו בשביל להכניס את האנשים בכוח לדת האסלאם, ואחר כך העבאסים יצאו
וקראו לזה המלחמות של לפתוח את ההרים השונים, כאילו בשביל להכניס את האנשים לאסלאם בכוח. וכל זה גרם אסונות, גרם שפיכת דמים בקנה מידה שקשה לנו לתאר אותה, והיסטוריה שלצערי מעבירים אותה רק את הצד החיובי, את הצד של הגיבורה, אבל הם שוכחים את האמת. הם לא מעבירים את ההיסטוריה האמיתית של התקופה הזאת. מאחרי החליפה אבו בקר התחילה ספיחת הדמים. עומר החליפה נהרג במסגד. עות'מאן נהרג. עלי נהרג. הבנים של עלי אל-חסן ואל-חוסיין, נכדים של הנביא מוחמד, נהרגו. חברים של הנביא מוחמד נהרגו. המלחמה, ההיסטוריה מלאה, מלאה באסונות, והרבה רחוק מכל מה שהוא אמור בספר הכי קדוש, שהוא ספר האסלאם, ספר הקוראן. כן. חלב, בוא ניקח, אני חושב, אמרנו דברים, בטח יש פה שאלות, אני רואה שתום רוצה לשאול שאלה. אני רואה שיש שאלה שהיא, התשובה היא פה. כן. מישהו שואל, תום רוצה לשאול, כן, תום רוצה, מוזמן גם לפרש, כאילו לפרט קצת יותר, רוצה. שלום, ערב טוב. אני רציתי לשאול, אם באמת חלב תאמר לנו ככה פסוק מפורש, באמת נגד ה... הכפייה בקוראן, אז רציתי לשאול איך חכמי פיק באמת הצדיקו, או איך הם התנגדו לפסוק הזה, איך הם הסבירו אותו, אם כתוב בצורה מאוד מפורשת לא לכפות. איזה פירוש הם נתנו לזה, איך הם עקפו אותו? אוקיי, אני אקדים, הנושא הזה הוא גם כן נושא מוכן, אבל אני אקדים, כי חלק מהנושא, בשביל ש... שנבין מאיפה בא. יש פסוק, יש פסוק בקוראן יש פסוק בקוראן, אלוהים אומר בפסוק הזה, לא ולא ננסח מן אית או ננסיה אלא אתינا בخير منها. יש פסוק בקוראן אומר שאלוהים לא לא מבטל פסוק בקוראן או גורם לשכיחתו, לא, או גור, לא, לא מבטל פסוק, לא מבטל פסוק, או גורם לשכיחתו מבלי להביא משהו יותר טוב ממנו. האיה הזאת, הפסוק הזה, עליו הסתמכו בלבטל הרבה מהפסוקים שבקוראן, בתוך הקוראן, ולהחליף אותם בפירושים של בני אדם, ולבוא ולהגיד, הסיבה, כי אלוהים אמר ככה, אז הפסוק הזה בקוראן הוא בוטל. מי ביטל אותו? מי אמר לכם שהוא בוטל? מאיפה? איך הבנתם את הפסוק שאלוהים אמר, אנחנו לא מבטלים פסוק, או גורמים לאנשים לשכוח אותו, אלא בלהביא משהו טוב ממנו? הם חשבו שזה בתוך הקוראן. הם חשבו שזה בתוך הפסוקים של הקוראן. הקוראן הוא בתוך ספר, והספר הזה נמצא אצל עשרות מיליון מוסלמים. ואלוהים מדבר על התפתחות של הדתות. התפתחות של הדתות היא באה בהדרגה. הערכים בדתות
הם באו בצורה מצטפרת, והתפילות, השעה, אנחנו קוראים לה, התפילות, באו בצורה שונה, תפילה של המוסלמים, של המאמינים במוחמד, שונה מהתפילה של היהודים, שונה מהתפילה של הנוצרים, והעונשים באו בהדרגה, בהורדה. כאילו התחילו העונשים בצורה קשה בשביל לייסד. אומרים שהשלטון הדמוקרטי בלונדון, באנגליה, שיאירו את הרחובות עם פנסים, פנסי שמש, שמן. העונש הראשון שהם קבעו למישהו שובר פנס כזה, זה עונש מוות, בשביל לשמור על הפנסים ברחוב. היום אתה תראה שמישהו ישבור פנס בכביש, יענישו אותו עונש מוות, כאילו אם העונש הזה בזמנו, בתקופתו, היה רלוונטי, בשביל שיתחילו צד. אז העונשים תמיד בהתחלה מתחילים להיות קשים, עד שמתרגלים האנשים ומתחילים לכבד, וזה הופך להיות חלק מההתנהגויות שלהם, מההפנמות שלהם, ואז מתחילים לקל. אז זה הכוונה של אלוהים. שלושה הדברים, איך שמתפללים שונה מאחד לאחד, הערכים הולכים ומצטברים יותר. פעם היה רק תכבד, תאמין באלוהים, אחר כך תכבד אמך ואביך, וזה התפתח, כאילו, פעם היה מותר להתחתן מכולם חוץ מאימא, אחר כך החרים את האחות, ואחר כך החרים את הבת. זה ככה בהדרגה, וזה הכוונה של אלוהים. אז הם לקחו את זה בתור פתח בשביל, כי אי אפשר לשנות בקוראן, אז הם באו במשהו של לתת קדושה למה שהם אומרים מעל הקוראן. הסתבכנו עם זה בצורה בקנה מידה שלא תאמינו. וזה הסיבה שאמרתי לך היום, יש אלפים מהלומדים של דת האסלאם שעושים מהפכה נגד מה שעשו במאה הראשונה אחרי הנביא מוחמד, ובמאה השנייה עד המאה הרביעית, שמה נעשתה חפלה למען לשרת את המנהיגים או הפוליטיקה, או לתת, או שאנשים שהם פרשו על פי דעתם ומרקע של ידע לא כמו היום. הרקע של הידע של אותה התקופה היא טיפ טיפה ממה שהיום. היום מישהו בגיל 10 שנים, יש לו ידע מתוך האינטרנט ומתוך הזה, שלא תאמין, הוא ידבר אותך על מה שקורה בסין, ומה שקורה ביוון, ומה שקורה בארצות הברית, ופעם זה לא היה. אוקיי, נמשיך. תודה רבה. תודה לכם. מספר 8. מספר 8, כן. بسم الله الرحمن الرحيم فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. صدق الله العظيم. ده في سورة الفرقان שמספר 25 פסוק 19. ما نوسي السورة ما نوسي شمع بأبوتو פרק. בפרק הזה, אל תלחם בצורה לא צודקת. אל תהיה לא צודק. אז אתה בפרש, הוא כבר הכחישו את טענותיכם, ואינכם יכולים למנוע את עונשכם, ולא לעזור לעצמכם במאומה. וכל חוטא מכם יענש בעונש עצום. יענו אותו, יענה בעונש עצום. אילו הם... הם אמרו עליכם שקרנים, ככה אלוהים אומר, או מה ש... או מדינה, או קבוצה שאומרת עליכם שקרנים. לא, הם אומרים, מה שאתם אומרים זה שקר, כאילו הכוונה של דת האסלאם, מה שהנביא מוחמד אומר, כאילו זה הבסיס.
אז הם אומרים לי מה שאתה אומר, אתה שקרן וזה שקר, ואנחנו לא מאמינים במה שאתה אומר, ואתם לא יכולים למנוע מהם מלהגיד את זה, ואתם גם כן לא יכולים להילחם בהם ולנצח אותם. ומה יזלום מנקום נזיקו עדבן כבירה, ומישהו יעבור את הגבולות שלו ממכם, מדבר למאמינים במוחמד פה, מישהו יעבור את הגבולות שלו ממכם, בסדר, אומרים עליכם, לא מאמינים במה שאתם אומרים, אומרים עליכם שקרנים, בסדר, שיגידו, אתם לא יכולים מצד, אתם לא מצליחים למנוע מהם מלהגיד את זה, אבל זה לא אומר שאתם יכולים לבוא וללחם בהם. כאילו להיות לא צודיק, לא צודקים, זכותם להגיד, אנחנו לא מאמינים במה שאתה אומר. זכותם. זה לא אומר שזכותך לבוא וללחם בהם, או לנצח אותם. זה הפסוק. זה כאילו אתה מבין. לשמור על זכות הבחירה של האחרים. זה הסיפור שאני הרבה מספר אותו, שאלוהים בעד העיר ונגד הכפר. בעד העיר ונגד הכפר. אלוהים כל הזמן ציין משהו בא מהכפר שהוא דבר לא טוב, ומה שבא מהעיר לרוב זה הטוב. מה זה העיר ומה זה הכפר? הכפר הוא המקום שיש בו דעה אחד. המקום שבו אנחנו לא מקבלים את האחר. העיר זה המקום שבו אנחנו כולנו חיים ביחד, כמו שיר כזה, שמנגנים על הביאנו. הכל יוצא קולות שונות, אבל בסוף המוצר הוא מוצר יפה, שנותן לנו ליהנות מהחיים, ליהנות מהרגע. המקום הזה, אלוהים תיאר אותו כעיר. עיר. כולם חיים ביחד, בצורה, בשלום, יכול להיות שלא אוהבים אחד את השני, לא מסכימים אחד עם השני, לא דומים אחד לשני, לא עושים אותה עבודה כולם. אבל בסופו של דבר, הקוקטייל הזה, שוני הזה, ביחד, הוא הדבר הטוב לבני אדם. ואחד החוקים, שלפני כן אלוהים נלחם באנשי הכפר, כמו שהחריב את הכפרים של לוט. סתם ועמורה. כן, לוט, לוט. יש הרבה סיפורים. אפילו בכפר, אם יש אדם אחד עם דעה שונה, הוא קרא לזה עיר. ברגע שהבן אדם הזה יצא, אלוהים שוב פעם קרא למקום, לאותו מקום כפר, למרות שאדם אחד יצא. עכשיו, לכן שוב פעם, השוני, קבלת האחר, זכות הבחירה, זה שאסור לכבות את הדת או הדעה שלנו על מישהו אחר בכוח, אלא בשיחה, שיחה שמכבדת. תראה, פרעו הוא אדם אלים מאוד. פרעו רצח את הילדים של בני ישראל במשך שנים, עד שהתלוננו החקלאים שלו, שמה קרה לך, לא יהיה לנו עובדים בעתיד, ואז לקח את ההחלטה של להרוג שנה ולשיר שנה. איזה פושע ברמה הזאת. אבל כל עוד שהוא קיבל לנהל שיחה עם משה, שבא משה והרון, אלוהים שלח אותם אליו, התחיל את השיחה, הם אמרו, והוא ענה, ואז עשו את הסיפור של המקל של משה, ואז הוא הזמין את המחשבים ממצרים. תראה, כל עוד שזה שיחה, אלוהים נתן את ההזדמנות לפרעו. הרגע שפרעו התחיל והחליט להרוג את משה, אצל אלוהים זה נגמר.
פרעה נגמר. ואז אלוהים בעצמו נכנס, עזר לבני ישראל ולמשה, והציל אותם מפרעה, והטביע את פרעה. אלוהים הרג את פרעה, בים. אז תמיד, כל עוד שזה שיחה, דעות שונות, אלוהים נותן לזה. נותן לזה. האם אתה מביא את זה, אנחנו לפעמים שומעים, כאילו, שומעים שאנשים מזרזרים באסלאם, אז תוקפים אותם. האם זה הסיבה שעשות את זה, שהבאת את הפסוק הזה? אסור, משהו, שכאילו הקריקטורות על הנביא מוחמד. כן. אז נגיד, יש דוגמה... אומה איסלאמית קמה וקמו והוא פחד וזה. אתה יודע משהו, יש פסוק בקוראן, אלוהים אומר, אפילו אם אתם שומעים את הלא מאמינים, שלוקחים את הפסוקים של הקוראן, הכי קדוש, לא הנביא מוחמד, הקוראן, ועושים צחוק מהם, עושים צחוק מהם. אלוהים, מה אלוהים אמר לנו לעשות? תשנו נושא, אם מדובר על נושא שגרם לפתיחת הנושא של הפסוקים והקוראן והדת, אז תנסו להעביר את השיחה לנושא אחר. אם לא הצלחתם, קומו ותלכו. אז תמשיכו לשבת איתם, קומו ותלכו. לא אמר תהרגו אותם, לא אמר תעזוב. זה פסוק בקוראן, זה פסוק בקוראן, הוא אומר, קומו ותלכו. ופה מדובר על הפסוקים של הקוראן, הקוראן שירד מאלוהים, שזה הכי קדוש. אז אתה רוצה להגיד לי שההתנהגות של האומה האסלאמית כלפי, עשה קריקטורה, בסדר, אז מה? אז מה? זכותו. אבל הוא לא פגע בחיי אדם, הוא לא יצא להרוג או שרף רכוש, או הוא סך הכל התבטא בצורה כזאת, בציורים. בסדר, אתה יכול לענות עליו בציורים, אתה יכול לצאת ולנאום נאום, אתה אומר לו, אתה לא חיבת את הנביא שלנו, אנחנו מבקשים ממך, תכבד, או זה פוגע ב... אבל שתצאו ותאימו, ואתם רוצים להרוג אותו, והוא ברח, ואיזה כופר, ואיזה ככה, וצריך למחוק, וצריך לעשות חרם נגד קוראים לה... דנמרק, וכל זה, או צרפת. צרפת, כן. בצרפת העיתונאים, שנכנסו וירו בהם בתוך העיתון, וכל זה. כן. זה לא מה שאלוהים אמר בספר. זה חד משמעי. תראה, יש לנו דברים יותר גרועים שקרו. אצלנו, אם אתה מוסלמים, אם אתה מהמוסלמים ולא מתפלל, יש בפק, הם אישרו את ההרג שלך. כאילו, אתה בא ואומר, הוא לא מתפלל, יש פקח, יש חלק מהאנשי הפקח אמרו, תזהירו אותו, שיחזור להתפלל. בכוח, זה לחבוט עליו. אם הוא לא נענה, תהרגו אותו. אתה מבין? תהרגו אותו. או מישהו מוסלמי יצא, אמר, אני לא רוצה להיות מוסלמי. אני הייתי מאמין באלוהים, אני לא מאמין באלוהים עכשיו. קראו לזה מורתד. ישר צריך להרוג אותו. שיהיה דוגמה שכולם יפחדו מלצאת מהאסלאם. הרתעה כאילו. זה בכלל לא בקוראן. אלוהים אומר בקוראן, מישהו רוצה שיאמין, מישהו לא, מישהו רוצה שלא יאמין. מן שאף אל יאמין ומן שאף אל יכפור. אלוהים אומר, זה בחירתכם. מישהו רוצה שיאמין, מישהו לא רוצה שלא יאמין. אלוהים אומר, אם הייתי רוצה לברוא את כל בני אדם כמאמינים, הייתי בורא אותם מאמינים. אבל אני, הרצון שלי לברוא אותם ככה, שהם יבחרו. והוא סתיר את עצמו מאיתנו, מכל בני אדם, אף בן אדם, אף בן אדם, כולל משה, כולל מוחמד, כולל אברהם, לא ראה את אלוהים. עד עכשיו, אף בן אדם. אבל אלוהים דיבר עם משה ישירות,
דיבר עם מוחמד על ידי שליח, או ב... איך קוראים לו? וחי. אבל ישירות, לא דיבר אף אחד חוץ ממשה. חוץ ממשה. ולכן אנחנו קוראים לו משה כלים אללה. היחיד שדיבר עם אלוהים ישירות. למה הוא הסתתר? וישיר את האחוז של להאמין או לא להאמין, חצי חצי. אי אפשר להוכיח באופן ודאי על זה שיש אלוהים, ואי אפשר לדחות באופן ודאי, או להוכיח באופן ודאי שאין אלוהים. אי אפשר להוכיח שיש, ואי אפשר להוכיח שאין. 50%, 50%. לכן מישהו למד 20 שנים, ומישהו היה כל הזמן עם הכבשים, עם העדר בג'ונגולים, האפשרות של שניהם להאמין באלוהים היא אותה אפשרות. אותה אפשרות, 50%, 50% שווה. אוקיי. מספר 9. بسم الله الرحمن الرحيم فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم واخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. אז בסוף החודשים הקדושים, אז הרגו את המשתפים אלו שעובדים בשיתוף, אני מבין? בכל מקום שתמזו אותם, יסרו אותם, שימו להם מצור, והמתינו להם בכל מערב. אך אם יתחרטו בכנות, ויקיימו את התפילה, וידנו את הזקת, הצדקה, שחררו אותם, כי אכן אללה הוא סלחן ורחום. הפסוק הזה ספציפית מדבר למלחמה המרכזית במכה, המסגד אל-חרם, ספציפית. ופה אחרי תקופה ארוכה של מלחמות ושל ניסיון של אנשי מכה לחסל את האסלאם ולחסל את המוסלמים ולמנוע מהאמונה של הנביא מוחמד והמאמינים בו מלהתקיים או להיות בכוח, אלוהים אמר שנגמרים חודשי האיסור של המלחמה, עכשיו המלחמה בינכם לבינם היא מלחמת קיום. אי אפשר פה, אי אפשר פה להיות לרחמים. אתם נלחמים בהם, הם רוצים לשנות אתכם, אתם תשנו אותם עכשיו. אין. והמסגד הזה צריך לטהר, כאילו צריך להיות בשליטתכם. אי אפשר לתת יותר לעבודה זרה במסגד הזה. חובה עכשיו, במקום הזה, עם האנשים האלו, היא מלחמה לנצח עד הסוף. אין, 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 אין פה רחמים. ספציפית למקום הזה, על האנשים האלו, קורייש, אנשים קורייש, שהם נלחמו בכם, הם הסיתו את כל השבטים השונים במדבר הפרסי נגדכם, הם יצאו הרבה פעמים ללחם נגדכם, הם הגיעו לכם למדינה, איפה שאתם חיים, וכל זה עכשיו אתם בסוף הגעתם למלחמה פנים לפנים במכה, עכשיו חייבים לנצח. אלוהים נותן לכם אור ירוק עכשיו, זהו, נגמר. אי אפשר, פעם ראשונה, פעם שנייה. היו איזה 40-45 מלחמות שקורייש הובילה נגד המוסלמים. זה רק מלחמות. חוץ מזה, לגרש אותם, לעשות חרם נגדם, לרעיב אותם, לנסות להרוג את הנביא מוחמד בלבחור אחד מכל משפחה במכה, בשביל שלא יהיה נקמה למשפחה שלו נגד אף אחד. כאילו אמרו הדם שלו יחולק על כל המשפחות השונות במכה,
רדפו אותו, רדפו אותם, הרבה, הרבה, הסיתו נגדם, גייסו את השבטים או הבדואים מכל המדבר הפרסי נגדם, הרבה, הרבה, הרבה. פה הגיעו לשלב של מלחמה סופית. עכשיו, המלחמה הזאת אומרת שהמקום הזה של אברהם אבינו, שבו הם עושים את העבודה הזרה, והם אלו שלא יפסיקו, לא פעם ולא שתיים ולא עשר ולא ארבעים, מלהילחם בכם, עכשיו זהו, נגמר. אתם עכשיו צריכים לשים קץ לזה. עשר. אנחנו עכשיו יש לנו שתי מקורות מאותו סוג, אנחנו מפרק שמונה. עשר. بسم الله الرحمن الرحيم وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون ועכשיו אנחנו עוברים לסורה אחרת אל אנפל שמספרה 8 פסוק מספר 60 פה זה פסוק שמכוון תקרא את זה בעברית קודם כן אז הכינו כוח לקראתם ככל יכולתכם וסוסים מוכנים לקרב כדי להבחיר להרתיע את אויבי אלה ואויביכם ואחרים מלבדם אשר אינכם יודעים אך אלה יודע אותם כל אשר תתרמו למען אללה, יוחזר עליכם בשלמותו ביום הדין, ואתם לא תקפחו. לפסוק הזה אני קורא פסוק של ההרתעה, של מניעת המלחמה. הרתעה או מניעת המלחמה, אלוהים אומר, אתם צריכים לדאוג, לבנות, שיהיה לכם כוח. כוח שמפחיד את האחרים לנסות לתקוף אתכם. לא מדבר פה על להכין ולצאת למלחמה, אלא מדבר על זה שיהיה לכם צבא וכוח שגורם לאחרים לעשות לכם חשבון, ולא לנסות לפגוע בכם. ופה הסיבה היא מניעת מלחמה. אם אתה חזק ויש לך כוח, אבל מה? הוא אומר לך פה, לא שיש לך כוח ואז אתה תצא ותפגע באחרים. לא. שיהיה לך כוח, שהכוח שלך יהיה מוכן, ושאחרים ידעו שאתה חזק ויש לך כוח, שלא ינסו לתקוף אותך. זה פסוק שמכוון בשביל להתכונן, בשביל למנוע מלחמה. גם עם מישהו שכל הזמן באויבות נגדך, אבל גם הוא מתאר עוד צד שלישי במלחמה פה, גם את אלו שמסיתים את האויב נגדך, שאלוהים יודע אותם. יענו, האויב שלך הוא לא רק האויב הגלוי מולך. מאחורי האויב הגלוי יכול להיות שיהיו עוד כוחות שמנסות לסית את האחרים נגדך ואת האויב שלך נגדך. אלוהים יודע את הצדדים האלו. אתה, מבחינתך, אתה צריך לדאוג שיהיה לך צבא, שתהיה חזק, שלא ינסו לתקוף אותך, כאילו בשביל להגן על עצמך, בשביל למנוע או את האפשרות של לחשוב על לתקוף אותך. טלי, יש לי שאלה פה שהוצאתי כאן. בתורה, בתורה יש לנו לפעמים אלוהים מצווה בן אדם יחיד. אתה תיתן צדקה, אתה תעשה מעשה טוב, תתפלל. אבל יש פה יש משהו שנשמע יותר כמו מצווה על כל העם. יש פה ציווי לעם להכין לכוח שיקיד וצרה בשביל העם. אז השאלה שהכוהן מצווה ציווי כזה לעם, בתפיסה שלך אתה מבין, זה ציווי על עם אחד, על כל מדינה מוסלמית. כאילו כל מדינה מוסלמית שיקום שיהיה לו את הצבא הזאת, כאילו, או זה כאילו בתפיסה של הכוהן מדובר שתמיד יהיה רק חליפה אחת, או כאילו אומה אחת, שמקבלת הציווי, זה פה בין בני אדם באופן כללי.
לא קשור. יש חלק ספציפי, למשל, יש חלק שהיה, קרה בתקופת הנביא מוחמד, ואלוהים פה תיאר אותו, ודיבר על החלטתו של אלוהים, כמו שיש, נדמה לי, אצלכם, בספר, בתורה או בתלמוד, שנכנס ישו בן נון עם בני ישראל לארץ הקודש, ההוראות הראשונות היו הוראות קשות מאוד, אבל הן היו הוראות שמטרתם זה מלחמת קיום. אם אלוהים לא היה מאפשר להם לעשות את זה ונותן להם את היד החופשית הזאת של שהמאמינים בו ייכנסו לאזור ויתחילו להפיץ גם דעה שונה, את האמונה באזור, כן, אבל כל אני אלו שואל, שהיו, כי זה נגד עובדים עבודה זרה שהיו מתנהגים עם בני אדם בצורה לא צודקת וכל זה, אלוהים בא ורצה שהמאמינים בו, בני ישראל, שיכנסו עם האמונה באל אחד, ויכניסו את זה לאזור, לארץ הקודש, בחזרה, הארץ שממנה יצא האמונה באל אחד, על ידי אברהם אבינו, ואז ביציאתם למצרים, זה חזרו והפכו להיות, הדעה השונה, הדעה המאמינה באלוהים אחד, נגמרה מארץ הקודש, ואז באו בני ישראל של להחזיר אותם. כן. אלוהים חשב את זה. אבל בתורה תמיד הסיפור על בני ישראל, כאילו תמיד הסיפור, כאילו שיש סיפור בתורה שאנחנו לומדים אותו שחובה על העם ישראל, הוא תמיד נמצא על העם ישראל. בעולם המוסלמי, נגיד, יש מדינת אינדונזיה, שזה מדינה של מוסלמים, יש מדינת סעודיה, שהוא מדינה של מוסלמים, האם בשפה של הקוראן אתה חושב שמדובר על ציווי לדמיון שתמיד איזה גוף אחד של האסלאם, או כבר בקוראן אתה שומע, כאילו, יש יכול להיות שמדינות שונות של האסלאם, וכל מדינה כזה הוא צריך את הצבא הזאת? לא יודע אם זה מובן השאלה שלי. זה מובן, זה מובן. אני שוב פעם, בקוראן יש שיחה, יש שתי סוגים של שיחה. יא איוהל לדינא אמנו, ויא איוהל נאס, ויא איוהל מוסלמים. שלוש. שלושה. יש שיחה, יא איוהל נאס, שהיא הוראה לעולם, ויש שיחה או הוראה שהיא ספציפית, יא איוהל לדינא אמנו. אתה שומע, יא איוהל לדינא אמנו, שאלוהים מדבר למאמינים, הכוונה אלו שיאמינו במוחמד. שאלוהים מדבר למוסלמים, אלוהים מדבר לכל מי שמאמין באלוהים אחד. כל מי שמאמין באלוהים אחד בכל העולם. שאלוהים מדבר מבלי מאמינים ומוסלמים, אלוהים מדבר לעולם כולו. למשל, بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم هي بني آدم الناس بني آدم براتي أتخيم من زخار ونكبا بعسيتي أتخيم أموت وشبتيم شش تكيروا إخاد التشني تعارفوا תכירו על בסיס טובתכם, לא תכירו על בסיס של להכיר איפה השלילי בשני ושל לשנוא אותו. תערוף זה להכיר על בסיס של שיתוף פעולה אנושי. ואין הבדל ביניכם, אינה אקרמכם עינד אללה אתקאכם. שוב, מילה תקווה. ההבדלים ביניכם מבחינת הדרגות, הוא לא קשור לצבע שלכם או לזה. ההבדלים הם קשורים לכמה אתם עושים חשבון לאלוהים. תקווה. תקווה כאילו עושים חשבון לאלוהים. אתם לא משתמשים בכוח שלכם, בכסף שלכם, ביכולות שלכם, בזה שתתנהגו בצורה לא צודקת עם האחרים. זה התקווה. לכן, על פי האמונה שלנו, אנחנו, ועל פי מה שכתוב בקוראן, שהקוראן הוא לכל העולם, שהקוראן הוא הספר האחרון, מבין ספרי אלוהים, והוא עד ליום הדין,
לא משתנה, ושלוש, שהוא בא עם רחמים לבני אדם, של להכיר, להקל עליהם, הרבה דברים. אז זה ככה אלוהים. וגם אלוהים אמר שמוחמד הוא הנביא האחר, השליח האחרון מהשמיים, אין אחריו שליחים. אנחנו כמובן המצאנו ונסחבנו למקומות, אני לא רוצה להרחיב, כי זו שיחה שתיקח אותנו רחוק, אבל בואו נחזור לנושא שלנו. כן, 11, נכון? 11, אוקיי, 11, بسم الله الرحمن الرحيم وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم وإن يريد أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين يفهم مئات البسوك هذا تكريوته بعبريت אך אם הם יושיטו יד לשלום, הושט גם אתה, וסמוך על אללה, כי אכן הוא הכל שומע והכל יודע. ואם יצאו לרמות אותך, אז דייך באללה, שהרי הוא זה שאשר תמך בך בניצחונו ובמאמינים. באמת הכל בידיך, כן. יש מלחמה בינך, בין שני צדדים. בינך לבין מישהו אחר. ואז המישהו האחר, האויב שלך, משיט יד לשלום. חובה, חובה, חובה לשיט לו יד לשלום. ותראה אלוהים מה הוא אומר, מה הוא ממשיך. גם אם תבוא ותגיד, גם אם תבוא ותגיד, שאני לא רוצה לשיט יד לשלום, כי הוא לא מתכוון, או שהוא משיט לי יד לשלום ממקום של לרמות אותי רק בגלל שאני ניצחתי או אני יותר חזק, או שהוא לא מתכוון לשלום, אלוהים אומר לך, אוי ובוי לך, אין לך זכות כזאת. אני זה שיודע, תסמוך עליי, ואני אהיה לצדך, אל תלך אחרי החששות שלך, תשיט יד לשלום. פסוק יפה מאוד. ואיך אלוהים לקח אחריות ולא נתן לנו ללכת אחרי חששות והחשדות שלנו אחד בשני, אלא חייב אותנו. אם משיטים יד לשלום, תשיט יד. כי השלום הוא המועדף. גם אם יש לך חששות, גם אם אתה לא בטוח שהם מתכוונים, גם תסמוך על אלוהים. אלוהים אומר לך, אני יודע הכל. תסמוך עליי. כאילו, אם אתה מפחד שהם עושים את זה בשביל לרמות אותך, ואז אחר כך לפגוע בך, תסמוך עליי. תסמוך על אלוהים, כאילו אלוהים אומר לך, אם זה קורה, אני אעמוד לצדך. אני אדע איך לנטרל את אותם, או לשמור עליך, או להיות לצדך. אין יותר חזק מזה. אחרת בשלום, אלוהים לצדך. וזו הבחירה המועדפת על אלוהים, ואין. ואל תדן לחששות או החשדות שלך, למנוע ממך מלשית יד לשלום. זה באל אנפל, סורה מספר 8, פסוק 61-62. יפה מאוד, ואני אוהב את הפסוק הזה. אני אוהב אותו ממש, עד כמה אלוהים, פה, מרגיע אותנו ואומר לנו, כאילו, נניח שהם לא מתכוונים, תסמוך עליי, מה עדיף לך, ללכת אחרי החששות והחשדות שלך, או להרוויח את אלוהים לצדך, אם קורה מהם משהו רע, אני אישית מעדיף להרוויח את אלוהים לצדי, ולא לתת לחששות והחשדות שלי, וזה מה שאני עושה בחיים שלי. זה מה שאני עושה, לא נותן לאף אחד להפחיד אותי, אני אומר לו, השלום הוא הדרך, אני בוחר בשלום, ואם הם לא מתכוונים, אני מרוויח את אלוהים לצידי. אני מתכוון לזה, ברציני, מכל הלב. כן, השאלה פה שאלה טובה של תום. הרבה פעמים הפסוק בתורה ובקוראן הוא מדבר על מקרה ספציפית. אבל איך יודעים שזה לא רק על המקום הספציפית הזאת, גם להבא?
כמו שציינת, ביהדות ספר הסיפור המפורסם זה מיהושע בן נון, שם הציווי להיכנס לארץ להרוג את כל מה שזז בו. איך יודעים שזה רק אז ולא לתמיד? אז איך בקוראן מבחינים מהו הוראת שעה, מה שהורה לדורות? זה לא, זה הפסוק, קודם כל הפסוקים האלו, רובם, חוץ מהפסוק שדיבר ספציפית על האירוע שבתוך המסגד החרם, יש פה שני סיפורים על המסגד החרם, שזה מדבר ספציפית על נקודה ספציפית, שאם אנחנו, אם קורה משהו דומה בעתיד, אנחנו מודדים על זה, אבל אין, כאילו, זה חייב להיות במסגד אל-חרם. מעבר לזה, הפסוקים, השפה בקוראן היא, כמו שאמרתי לך, פה פסוקים פתוחים. ואין ג'נחו לסין מפג'נח לה. מדובר בין שניים, צד מאמין, צד אחר שהוא אויב. יכול להיות שהוא מאמין, יכול להיות שהוא לא מאמין. אבל אלוהים מדבר באחד הצדדים איך מתנהג לבי השני. וזה דו סטרי, כאילו, זאת, זו, זה, זה פסוק שמדבר לזה וגם מדבר לזה. זה לא רק מדבר לצד אחד, זה מוכוון לשני הצדדים. כל אחד לחוד, הוא מדבר אליו. אם שיתו יד לשלום, תשית יד לשלום. אותו דבר לאחר, הוא אומר, אם משיתים יד לשלום, תשית יד לשלום. לשני הצדדים, לכולם. ורוב הפסוקים פה הם ככה. הקוראן גם כן, המבנה של הקוראן שונה מכל ספרי הקודש. בקוראן יש מוחכם, יש פירושו של המוחכם, ויש את הקוראן, שזה הסיפורים, סיפורי הנבואה מהעבר העתיד, ויש סיפורי הבריאה, העולם, הכוכבים, בריאת העולם, כל זה, השמש, הירח, כל הבריאה, חוקי הבריאה. 12. לטובת הציבור, רק נגיד, אנחנו נמשיך עד שעה 10. עד 10 קראנו אותו? כן, אחד זה עשינו. 12. יש לנו זמן או ש... אני, כן, יש, כן, או ש... עם עוד אנשים יש להם שאלות אולי, וכי מי שיש שאלה רוצה לשאול, תכתבו בצ'אט, ואז אבל נמשיך במקום. אוקיי, יש פה כאילו עוד נושאים שלא דנו בהם. 12, תקריד. בסם אללה הרחמן רחים, ואין אחד מן המושריקין הסג'רה כפאג'ר, חתה יסמע כלאם אללה. ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنه قوم لا يعلمون. سورة التوبة مسبار تشع فسوق شش يفي جام كان زي ואם אחד מהמשתפים, אלו שעושים שיתוף שלא רק אלוהים, יבקש את חסותך, תן לו את חסותך, למה אני אשמע את דבר אללה, ואחר כך אגן עליו, עד אשר יגיע למקום שבו הוא בטוח. זאת כי הם אכן אנשים שאינם יודעים, כאילו תינוק שנשבו, לא אשמתם שהם לא... כן, אז הפסוק הזה אומר לך, אם מישהו, נניח אתה, יש את המלחמה, או, ומישהו מהצד השני בא ודורש את חסותך, כאילו, שתגן עליו, שתיתן לו מקלט, חובה שתיתן לו. ואין לך פה סיבה, אל תגיד, הוא מאמין, לא מאמין, גם אם הוא משתף, גם אם הוא עובד עבודה זרה, גם אם הוא לא מאמין באלוהים, חובה שתיתן לו מקלט, ולא רק, ושתגן עליו, ושתביא אותו למקום שהוא ירגיש בו בטוח, כי הוא מבחינת הפסוק, הוא נמצא בתחום שלך, באזור שלך, אז הוא מאוים, הוא מפחד, הוא בגש אותך, ביקש מקלט אצלך, חסותך, תן לו את החסות שלך, תגן עליו, וגם אחריותך להביא אותו למקום שהוא ירגיש פתוח. כמו החטופים בעזה, להביא אותם למקום כמו בסדרות, או מקום שהם ירגישו שהם כבר בטוחים ושיכולים להגיע למשפחות, או לעם שלהם בביטחון, זה חובה לעשות את זה. ואסור לך לא לתת לו את המקלט. שלוש עשרה. מי זה מדובר?
وإن أحد من المشركين استجارك فأجر بكل ملخمة، بكل ملخمة. על אלו שמאכילים למען אהבת השם שלהם את המסכן, את היתום ואת האסורים. את האסורים צריכים להאכיל את האסורים, נכון? כאילו גם לתת אוכל ולבוש וכל זה וכסף לאסירים זו מצווה. הצדקות, חלק ממי שמגיע להם את הצדקות זה האסירים. כאילו אלוהים פה אומר לך, אם אתה, כל מה שתיתן לאסירים, אם יש לך אסירים, אוכל, לבוש, כסף, עזרה, זה נחשב לצדקה, מצווה. כאילו תכבד אותם, תדאג להם, תדאג שיהיה להם כסף, שיהיה להם אוכל, שיהיה להם לבוש, שיהיה להם מקום לינה טוב, אל תזרוק אותם בקור או בחוב, תביא להם מזרון, תביא להם, תדאג להם, תעשה צדקה כלפיהם, תעשה אלוהים, לוקח את זה, מחשב לך את זה כמצווה, כמעשה טוב, שישמר לך עד ליום הדין. וזה בשביל סוג של מוטיבציה, כאילו לגרום לאנשים לעשות את זה, לדאוג ולהיות... אוקיי. 14. بسم الله الرحمن الرحيم فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق فإما منا بعد ذلك وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها ذلك ولو شاء ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم صدق الله العظيم زي سورة محمد مسبر 47 فسوق 4. זה אחד הפסוקים הקשים שמשתמשים בהם ואומרים, הנה, האסלאם, תראו מה אומר האסלאם, בוא תקריא את זה בעברית. כן, ואם אתם פוגשים את אלה אשר כפו בשדה הקרב, היכו בצווארם עד שתכניעו אותם, ואז תיקחו אותם בשבי. לאחר מכן, או תשחררו אותם כאות לחסד, או שתאפשרו להם לפדות את עצמם עד שתסתיים המלחמה. כך תעשו, ולא רצה אללה היה בעצמו מכניע אותם, אך הוא רצה להעמידכם במבחן זה מול זה. ואלה שנפלו במלחמה למען אללה, המעשים שלהם לא יהיו לשווא. אוקיי, הפסוק הזה מתאר, התחילה המלחמה מהמסיבות שדיברנו עליהם לפני כן, ועכשיו אתם שני צדדים אחד מול השני. פה אלוהים אומר לך, התחלת המלחמה תהיה חזק. שים את כל הכוח שלך. שים את כל הכוח שלך, אל תרחם, עד שהמשקל יבוא לטובתך, כאילו אתה תשלוט במלחמה. המשקל לטובתך, אתה תשלוט. לא, אתה תשלוט כאילו אתה הצד החזק. עכשיו, אתה קובע מה יהיה. ברגע שתשלוט, תפסיק מיד. עכשיו, את אלו שנפלו בשבי שלך, יש לך אחד משניים. לא לקחת אותם לעבדים שלך, או אחד משניים, כי זה מלחמה, ויכול להיות שיהיו הרבה. או שאתה עושה את זה כצדקה טובה, מנן, ומשחרר אותם ממקום של לראות כוונה טובה. כאילו נלחמנו, בגענו אחד בשני, ניצחנו אתכם, לקחנו שבויים, הנה, ממקום של לראות רצון טוב, אנחנו משחררים לכם אותם, שיחזרו אליכם, שתראו שלא המטרה שלנו, היא לפגוע ולהרוג, אלא באתם ללחם בנו, ואנחנו קמנו לגן על עצמנו, עד שניצחנו. ואז, אחרי שניצחנו, אנחנו
לא משתוללים, להפך, הנה, את השבויים שלכם אנחנו משחררים, או משחררים אותם בלי שום תמורה, אילו הם נתן לנו את האופציה גם, אתם יכולים גם לדרוש תמורה, כאילו תמורה כספית, או כמו שקרה באחד המלחמות, תמורת השחרור מהשבי היה שכל אסיר ילמד את השפה שלו לחמישה מאנשי הנביא, שילמד אותם את השפה במשך חודש ואז הוא משוחרר. כאילו תמורה משהו כזה אתה יכול להגיד לו, תעבוד למשל בלקטוף את התבוזים העונה חודש ואז אתה חופשי. כאילו משהו שהם יכולים, משהו שסביר. ולכן הוא שם אחד משתי אופציות, ששחרור תמורת כלום, להראות כוונה טובה, או שחרור תמורת משהו. וואו, אוקיי, לקראת הסוף, המקור פסוק האחרון. קשה, אבל הוא, הקושי הזה, שאול, גם לי קשה, אבל מה, שאלוהים אומר, כאילו, בשביל שהמלחמה חלד, אני רציתי תסתיים. לשאול מה הכוונה בביטוי, אני מסתמך על העברית, אלה אשר כפרו בשדה הקרב. למה הכוונה שהוא אומר דווקא כפרו בשדה הקרב? אני חושב שזה הפוך, אם אתם פוגשים את אלה שכפרו בשדה הקרב, אתה במלחמה, אוקיי, אתה במלחמה נגד אלה ש... כן, אוקיי, אוקיי. כאילו נגד זה שכפרו, אתה פוגש אותם בשדה הקרב, אוקיי, הבנתי. לא הפסיפיסטים, לא, לא. לא, חשבתי אלה שבשדה הקרב החליטו לכפור, כאילו לא. כן, אבל בסדר, טוב, זה העברית, אז אי אפשר... 15. بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما كان لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير صدق الله العظيم. זה על משקל צורה מספר 8, פסוק 78. אוקיי, אז יש פה, אכן אלה אשר האמינו והיגרו, אלו שבאו ממוחמד הנביא, והתאמצו בהקרבת רכושם ונשותיהם למען אללה, ואלה שנתנו מחסה והושיטו עזרה, כל אלה מגינים זה לזה. אך אלה אשר האמינו אולם לא היגרו, אינכם אחראים להגן עליהם עד אשר יהגרו. ואולם, אם מבקשו את עזרתכם בדעת, עליכם להזדרז לעזרתם. אלא אם יהיה זה כנגד אנשים אשר יש ברית ביניכם וביניהם, כי אללה רואה את כל מעשיכם. זה ההקשר של... אוקיי, של... של... טוב, תזליח. ההקשר פה כנראה חלק. אוקיי. פה מדובר על הלאומיות. כאילו המולדת. מי מגן על המולדת? מגן על המולדת, תושבי המולדת. יכולים להיות מוסלמים ונוצרים ויהודים ומאמינים ולא מאמינים, כולם חיים במתחם ג'יוגרפי אחד. כולם נחשבים לבעלי המולדת. בקוראן קרא לזה הדיאר. הדיאר זה המקום שיש בו קבוצה של בני אדם, שזה המקום מגור שלהם. שזה הלאום שלהם, שזה המקום, הבית שלהם, המולדת שלהם. שיש מתקפה חיצונית, ההגנה על המולדת היא קשורה למי חי במולדת, לא קשורה לדת ספציפית, יענו שהיהודים יגנו והמוסלמים לא, או המוסלמים יגנו והיהודים לא, או המאמינים יגנו והלא מאמינים לא, או לא משנה. מי אתה? מה האמונה שלך? מאמין, לא מאמין? אתה אחד מהתושבים. אתה חי במולדת הזאת, אז אתה צריך להגן על המולדת. אפילו פה, אם יש לך במולדת הסכם הפסקת אש עם מדינה אחרת, והמדינה הזאת נכנסת באויבות עם בני הדת שלך, יענו, אתה יהודי, יש יהודים, יש בינך לבין, בוא נגיד, צרפת, הסכם
הפסקת אש, שלום, הסכם שלום. ונהיה בעיה בין מדינה של, שיש בה יהודים במקום אחר לבין הצרפתים. ובאים היהודים דורשים ממך כמדינה לעמוד לצידם נגד צרפת. אלוהים אומר לך, אין לך זכות. אתה צריך לכבד את ההסכם שיש בינך לבין צרפת, ולא לקום בגלל זה, בגלל שמישהו ביקש את עזרתך, הוא נחשב מבני הדת שלך. אסור לך לעשות את זה, אתה צריך לשמור על ההסכם שיש בינך כמדינה לבין המדינה השנייה. הדבר היחיד שמותר לך להיכנס לתמונה, אם מישהו בא ומנסה להרוג או לפגוע בבני הדת שלך, בגלל שהם על הדת הזאת. יענו, בא מישהו מאיים ואומר להם, בגלל שאתם יהודים אני רוצה להרוג אתכם, כמו שעשה היטלר. כמו שעשה היטלר, זה הנושא היחיד שאלוהים אישר לך לקום ולעזור להם. הוא אמר לך, קום ותעזור להם. כי הוא מנסה לשלול מהם זכות הבחירה, ולהיות מאמינים, ולהיות על הדת שלהם. אין לו את הזכות הזאת, קום ותעזור להם. אבל שלא תקום ותעזור להם נגד מדינה אחרת שיש בינך לבינה הסכם שלום, רק בגלל שהם בני הדת שלך. אסור לך. אוקיי? הבנתם? ברור או שלא ברור? זה לא, אני לא הבנתי לגמרי. יהודים. שחיים פה אוקיי, במידה אחת. עזוב, לא יהודים. אוקיי. אז בוא נגיד מה שאנחנו קוראים להם מוסלמים, אנחנו. נניח בינך לבין ירדן יש הסכם, בין ישראל לירדן, אוקיי? ואז, או בין, בין, בין מצרים לירדן, יש הסכם שלום. לא, לא טוב בין מצרים לירדן. מצרים וצרפת. בין מצרים וצרפת. יש הסכם. ואז כמה ירדן רוצה ללחם בצרפת. ואז היא דורשת ממצרים, בגלל שירדן ומצרים הם אומה מוסלמית, לעזור להם כנגד צרפת. אלוהים אומר להם, לא, אסור לכם לעשות את זה. אתם צריכים לכבד את ההסכם שיש ביניכם לבין צרפת. ההפך ממה שקורה היום, דרך אגב. ההפך ממה שקורה היום, וההפך ממה שאנשי הפק אומרים. לצערי, זה מה שאלוהים אומר פה. ופה זה ממש ברור. זה גלוי מאוד, אין פה, אין פה חוכמה של פירוש. אני פה סיימתי להיום את, ה, את, ה, את הנושא. אני, אם יש זמן לשאלות, אם לא, אז תודה לכל המשתתפים, לכל אלו שהיה להם סבלנות להקשיב עד הסוף. שיעור שיעור. זה. אז מה? תודה רבה חלד, היה מעניין מאוד. תודה. תודה טוב. עודד, מה שלומך? זה והשטק, כן, צריך לחבר את ה... כן, את האוזניות. צריך לחבר את המיקרופון. כן. היה ככה. עכשיו שומעים, עכשיו שומעים, כן. קודם כל, מאוד מעניין. ממש מרתק, הייתי אומר, אפילו. כי אני לא הייתי מודע לכל הדברים האלה. זה ממש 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 לימוד. חומר ממש חדש מבחינתי. מה שחסר לי שבחלק מהמקורות לא ציינתם את הסורה ואת הפסוק, אז אני ממש אשמח אם תגיד לי עכשיו מקור מספר 9, איזה סורה, איזה פסוק. כנ"ל מקור מספר 13 ו-15. מספר תשע זה התאובה, שמספרה 9, פסוק 5. סורה 9, פסוק 5, ו-13?
13 זה סורה 47, פסוק 4. משאיר פסוק 4, ו-15, שזה סורה האחרון. מספר 8, פסוק 72. 72, בסדר, יופי, אז כבר הרווחתי. לא להטריד אותך באופן אישי. בסדר. אוקיי. יפה. יש שאלות או מה? נראה לי ששעתיים זה מספיק, אה? כן, אנחנו, כן, ולא קבענו מועד למפגש הבא, אבל זה נשלח מי שפה מקווה ש... אני ואתל נתאם את זה, כאילו. מפגש הבא יהיה מפגש על חינוך, יותר כיוון חינוך המשפחה, שממנה יוצא הנוער המוסלמי, איפה בא הערכים של המשפחה הפירוש של כל הנושא של הדת שעובר דרך המשפחה לילדים, ואם הילדים יוצא לחברה, ואיך זה משפיע על האישיות והמחשבות של הנוער בעולם האסלאמי, כל העולם האסלאמי. נושא חשוב, סופר חשוב. ושמה אני הולך להציג דברים, שמה אנחנו נלמד בצורה חינוכית איך, מה, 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 מה גרם לנער או נערה להתאבד או להאמין או לצאת, לתת את החיים שלו בשביל להרוג את האחרים, מה שאנחנו רואים בצורה כל כך אמיצה כזאת. מאיפה בא, מה הביא אותו למקום הזה, לוותר על החיים למען מה שלימדו אותו ומה שהוא למד, שזו הדת שלו, שזה החינוך, ככה, זה מה שהוא צריך לעשות. איפה זה בא? זה מחקר וזה דברים חדשים לגמרי, אולי פעם ראשונה כולכם, ואף פעם לא היה, באף מקום, לא באינטרנט ולא באף מקום. אנחנו נדון בזה לעומק, בצורה, באמת, אני ממליץ לכולם להיות. הנושא חשוב מאוד. אז תודה. תודה לך, תודה רבה, וגם לכל המשתתפים. יצודד. שלום לכל המשתתפים, ולילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב לכולם. לילה טוב. אני אשלח את זה שם, אני אשלח את הקובץ פה שוב, אם אתה רוצה לחכות דקה, אז תוכל להוריד אותו, ואז נצא. עכשיו, זהו, עכשיו אני מעלה אותו. כן, לא, שנייה, יש עוד לשלוח כי בשימוש. אני רק נותן לשלום להוריד את הקובץ פה. אוקיי. טוב, אם זה לילה... לא הולך... לילה, כן, לילה משוחרר, כן. לילה טוב, חייב את זה. שלום, שלום, הצלחת להוריד אותו כבר? יופי, אז אני סוגר את הזום, ולילה טוב כולם.